טוב, שבוע טוב לכולם, חודש טוב, אנחנו עדיין בתחילת החודש. כתיבה וחתימה טובה, לשנה טובה ומתוקה בגשמיות וברוך ניות לכל עם ישראל ולכל מי שכאן לומדים דרך חיים קודש הקודשים, אדמו"ר האמצעי, שער התפילה. עכשיו, אז אומר לנו פה אדמו"ר האמצעי שהיראה מארכת ימים. אז כתוב פה בשולחן ערוך שהתגבר כארי לאסון רצון אבינו שבשמיים. יראה זאת להיות אריה, אריה. עכשיו ביראה יש המון בחינות, לא נכנסים לזה עכשיו, זה שיעורים על גבי שיעורים, חלקם כבר אנחנו יודעים. יש יראה אלה, יראת התאה, שביראה אלה, יראת התאה מביאה לחוכמת התאה, יראה אלה מביאה חוכמה אלה, יראה שמביאה לאהבה, אהבה שמביאה ליראה, יראה התאה שמביאה לאהבת התאה. אני לא נכנס עכשיו לכל הסוגים, אני רק אומר קצת שתזכרו על סמך מה שלמדנו כבר. עכשיו, אז פה החידוש הוא שהיראה מערכת ימים. למה היראה מערכת ימים? יש כמה מצוות שכתוב עליהן, למשל מפורש, כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך. וזו המצווה הכי קשה בתורה. המצווה הכי גדולה בתורה זה ברית מילה, אבל המצווה הכי קשה בתורה לקבל את אביך ואת אמך. ובטח ובטח שבדור הזה צריכים תן לי המסך. ובטח ובטח בדור הזה צריכים הרבה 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 ללמד את הילדים, וגם מי שנשוי ויש לו ילדים ויש לו הורים שעדיין פה איתנו בעולם הזה, לאורך ימים שנים תוך בריאות איתנה, גם צריך לכבד אותם. וכיבוד אב ואם זה מצווה קשה קשה קשה. אז בטח ובטח צריכים, בטח ובטח צריכים ללמד את הילדים, ויש קצת חולשה במצווה הזאת, צריכים בפרט חודש אלול להתגבר במצווה הזאת, זה לא מצווה שהיא משחק, למען יאריכון ימיך והפוך הפוך חס ושלום. אז מי שיש לו יראת שמיים ומקיים את התורה והמצוות, אז מאריכים לו את הימים שלו, כי המצווה, גם על שילוח הקן, שזה המצווה הכי קלה בתורה, מה הבעיה? לנופף את האימא, לתפוס אותה, להעיף אותה, ולקחת את הביצים, את הגוזלים. אז קל מאוד המצווה הזאת. וגם עליה כתוב למען יאריכון ימיך. אז רואים שהמצווה הכי קשה, המצווה הכי קלה, על שניהם כתוב למען יאריכון ימיך. אז באמצע זה בטח. אז איך מגיעים לאריכות ימים? על ידי יראה, שהיראה מערכת ימים. רוצים אריכות ימים ושנים טובות? תתגברו ביראת השם. עכשיו, כבר למדנו, עכשיו, ביראה יש במלאכים יותר בנשמות. למה? כי למדנו את זה בשיעור הקודם, לא הקודם, הקודם לקודם, לפני שני שיעורים, למדנו את זה שיש בחינה של טעות במלאכים, אני לא נכנס לזה עכשיו, אבל בעיקרון המלאכים זה כמו רובוטים, הם עושים מה שהם צריכים לעשות. אבל יש בהם יראה, יש בהם יראה. בנשמה יכול להיות טעות, כשנשמה מלובשת בתוך גוף, אז יש גם נפש בהמית שם, ואז יכולים, נגיד, פה לשקר ופה קצת לשנות וכו'. אתן לכם דוגמה. אתן לכם דוגמה. יש שני שכנים. יש שני שכנים.
אחד השכנים, זה היה ככה, השכן א' בנה מחיצה בין שני השכנים, על חשבונו, בלי לבקש את החצי, למרות שעל פי ההלכה מגיע לו חצי, בין שני השכנים מבמבוקים. יפה. עכשיו, משהו מחזיק את הבמבוקים, נכון? אז היום זה מוטות ברזל, זאת אומרת, קוראים לזה בזנתים, ברזל שהוא יש לו ישר ועוד ישר הנה, כאילו כמו פלוס כזה, כן? עכשיו השאלה, באיזה צד שמים את הברזלים? כי אם שמים את הצד, אם אתה שם, לפי ההלכה, אם אתה שם את הגדר, הבמבוק הדקורטיבי, אז הצד שאין בו ברזלים הוא צד יפה, והצד השני הוא צד עם ברזלים ועם חוטים. אז לאיזה צד, אם אתה בונה את, אם אתה בונה את הגדר, לאיזה צד אתה שם את הברזלים היותר מכוער? נו, מה אתם אומרים? שבוע טוב ומבורך ושנה טובה, כתיבה וחתימה טובה, שנה טובה ומתוקה לכל מי שיצטרף. ומה אתם אומרים? את הברזלים אתה שם לצד שלך, לצד ש... את היפה אתה שם לצד של השכן, ואת היותר מכוער אתה שם לצד שלך. אז פתאום היום עברתי באיזה מקום, פתאום ראיתי. היה שכן שם את הבמבוקים ואת הברזלים או את מה שתמך בגדר הדקורטיבית הוא שם לכיוון שלו. בגלל איזושהי סיבה כלשהי, לא ניכנס לזה, הרסו את הגדר הזאת, מישהו שלישי הרס את הגדר הזאת בגלל בנייה, הרס את הגדר הזאת, ועכשיו השכן השני בנה את הגדר הדקורטיבית, זה לא רק דקורטיבי, זה ממש הפרדה, כי זה במבוקים. ואיפה הוא שם את איפה הוא שם את הברזלים? בצד הלא יפה, איפה הוא שם את הברזלים? גם כן לצד של השכן. השכן הראשון שבנה, הוא שם את הלא יפה בצד שלו. ואלה שעכשיו בנו, ראו שהוא שם בפעם הראשונה לכיוון שלו, אז עכשיו הם גם שמו לכיוון שלו. זה ממש הפך החסידות הדבר הזה. כי מי שחושב קודם על עצמו ואחר כך על הזולת, יש לך עוד מה ללמוד ויש לך עוד מה לשפר. אם אדם חושב קודם כל על עצמו ושלי יהיה יפה, זכותי, שיש זכותך יש גם זכותו של השני. הזכות של השני היא קודמת לזכות שלך. כל מה שאדם עושה עבור עצמו, כל מה שאדם עושה עבור עצמו, זה יפה מאוד. אבל כל מה שהוא עושה עבור השני, הוא עושה עבור עצמו לעולם האמת. וגם פה. מה שאדם עושה עבור עצמו פה בעולם הזה, אז יפה, עשית עבור עצמך. ויש דברים שהוא עושה עבור עצמו שהוא יכול להנש עליהם גם. אז אם יוצא לכם להרחיב בית או לבנות, קודם כל תראו כל הנזקים שנגרמים לשכן בגללכם. יכול להיות שהשכן לא יגיד כלום, זה לא אומר שיצאתם את זה חובה של שמיים. יכול להיות שהשכן הוא חוסית, והוא לא יגיד אף מילה, ונשארים. אתן לכם דוגמה. יש לי שכנים שבנו, והיו ברזלים שמחזיקים את, אתם יודעים, מתקן כזה שמחזיק את המזגנים. וכשהם בנו, זה הפריע להם, היו צריכים להזיז את זה, והם זרקו את זה. מה, מותר לזרוק משהו של השכן? על זה יכולים שלא נדבר בכלל מה.
מותר לבנות משהו של השכן? למבנה של השכן או כל דבר? עכשיו, אז יראה יש במלאכים יותר מבנשמות, ואהבה יש בנשמות יותר מבמלאכים. עכשיו, העניין הוא באהבה ויראה שכליים שבנשמות ומלאכים מצד עצם בריאתם מאין ליש. אז גם במלאכים וגם בנשמות יש בהם אהבת השם ויראת השם מובנה, ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותם. אהבת השם ויראת השם במלאכים ובנשמות זה מובנה, אבל איזה אהבה ויראה? זה הרי יש המון סוגים של אהבה ויראה. אז אהבה ויראה שכליים, זאת אומרת מה שהם משיגים, גם המלאכים וגם הנשמות, מה שהם משיגים בגדולת השם, וזה ברור שהם לא משיגים את האינסוף, משיגים באופן מוגבל, הם משיגים על פי טעם ודעת. עוד הפעם, שיהיה ברור לכולם, גם במלאכים וגם בנשמות יש אהבה ויראה. ואיך זה, איך יש בהם? מצד עצם בריאתם מאין ליש, זה מובנה בהם. עצם זה שהקדוש ברוך הוא ברא את הנשמות ואת המלאכים יש מאין, הרי מובנה לתוך הבריאה הזאת של נשמות ומלאכים, מובנה לתוך זה אהבה ויראה. איזה אהבה ויראה? אלו של השגה, שהם שכליים. אבל מה שלמעלה מטעם ודעת שיש אהבה ויראה כאלה, למדנו את זה המון. אז זה כבר לא מובנה אצלם. בשביל זה צריכים, מלאכים לא יכולים לעלות מעל זה, אבל הנשמות כן. האם עד כאן לכולם ברור? או צריכים להסביר את זה יותר? אוקיי. עכשיו, מה אנחנו אומרים בברכה בבוקר? נשמה שנתת בי, תאוריי, אצילות. אתה בראת, יורד משתלשל הבריאה. אתה יצרת, זה היצירה. אתה נפחת, העשייה. בוא, אתה בראת, אתה יצרת. זה מובנה בנשמות. עכשיו נראה איך עולים מעל זה. על מה נבראנו, על איזה מילה נבראנו ועל מה נבראו כל העולמות המופלאים האלה. על איזה מילה כל העולמות המופלאים האלה, של ירידת הנשמה מיגרם על בירה, מקטה ושבירת עולמות התוהו ובחירה ושכר ועונש. מה זה כל זה? מהי המילה? אתם כבר צריכים, כשמעירים אתכם, להגיד את המילה הזאת. מהי המילה שבגללה כל הבריאה של כל העולמות? כל הכבוד, התוספת. התוספת שיכולים להגיע אליה, להביא אור אלוקי הרבה הרבה יותר גבוה מאיפה שהגענו בלי תורה ומצוות. זאת אומרת, בריאת העולמות מביאים אור מסוים, ועל ידי תורה ומצוות של היהודים מגיעים ללמעלה מהאור הזה, ואז ממשיכים אור אלוקי בתוספת שהיא מרובה על העיקר. על ידי המצוות שאמר וחי בהם על הנשמות דווקא ולא במלאכים, זהו נקרא חיים נצחיים.
ואין שיעור למעלה בנצחיות דאורייתא סוף ממש. מתי יחול חיים נצחיים? מאיזה שלב יחול חיים נצחיים? בגוף ובנשמה? באיזה שלב יחול חיים נצחיים בגוף ובנשמה? שאין את זה, שאין את זה במלאכים. באיזה שלב יחול חיים נצחיים? נו, אתם יודעים את זה. טוב, כנראה עסוקים. אז זה מתחיית המתים. יפה, כל הכבוד. מתחיית המתים, מתחיית המתים יחול חיים נצחיים. ובמלאכים לא. ועל זה אמר יראת השם. איזה יראה זאתי? יראה הילאה. אז יראת התאה מגיעים אליה דווקא על ידי שכל. יראה הילאה מגיעים אליה דווקא על ידי שכל. יראת התאה, מה אמרתי? יראה הילאה? לא נכון. יראה תתאה מגיעים אליה על ידי שכל, כמו המלאכים, תאווה ויראה שכליים שבנשמות ובמלאכים, אבל יראה הילאה זה על ידי ביטוי. שבוע טוב לכולם, וברוכים הבאים לכל מי שיצטרף, וכתיבה וחתימה טובה לשנה טובה ומתוקה. ועל זה אמר יראת השם, היינו יראה הילאה לחיים. אתה רוצה לחיות? תהיה לך יראת שמיים, לקיים את המצוות. והפסוק אומר את זה בצורה מפורשת. עכשיו, תכף נגיע למה שאמרנו, רק עוד דבר רוצים להוסיף פה. כתוב, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. אז מה הפירוש? שהכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. שהקדוש ברוך הוא ברא את המערכת בצורה כזאת, שיראה אתה יכול לבחור, אם תעשה ביראת שמיים או לא. ולא רק זה, אלא, לא רק זה, אלא הוא ברא את המערכת בצורה, שתי צורות נוספות על היראה הזאת, כל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים, שהיראה הזאת, אתה יכול להתפלל שהקדוש ברוך הוא יגביר לך אותה, והדבר השני זה שאתה קובע את העוצמה שלה. יכול להיות לך קצת יראת שמיים, יכול להיות לך המון יראת שמיים. אתה קובע את הווליום. אתה קובע את העוצמה. אתה קובע את העוצמה של היראת שמיים. האם עד כאן הבנו? עכשיו, ועל זה אמר יראת הוויה היינו יראה הילאה. יש פה רעש כאילו נכדים מגיעים. רגע שנייה, אני צריך לפתוח לזה. עכשיו שומעים? רגע, אז תכתבו, בואי נותק. אז תכתבו לה, תכתבו לה, מה? אז תכתבו לה שהיא,
תכתבו לה שהיא תיכנס עוד פעם ותלחץ על ה... סבא! מה? תקדק. מה? כן. תשובה שלך! ל... ל... גברת דייזאדה. שהיא תדליק את ה... שהיא תוכל לשמוע. של שבא. תכתבו לה. טוב, אנחנו ממשיכים. מה? סבא מה? עכשיו תורה שבא, סבא מלמד שם תורה. סבא מלמד את כל... כל תלמידים הזה. אבל על ידי המצוות שאמר וחי בהם, על הנשמה דווקא, זהו הנקרא חיים נצחים. מתי מתחיל חיים נצחים למי שלא היה פה קודם? חיים נצחים מתחיל בתחיית המתים. ואין שיעור למעלה בנתחיות דאון אורן סוף ממש. שמה חיים נצחים זה אין סוף, זה הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. זה אין סוף. זה אין סוף. שם כוח. ועל זה אמר, עירת הוויה אינו עירה אילה ענל, כדי להגיע לחיים נצחים, צריכים לא רק עירת השם שהיא באהבה ועירה שכלית, אלא צריכים אהבה, אהבה ו... לא, לא למשוך אותי, בבקשה, חמוד. אני רוצה לשבת. לא, עכשיו אי אפשר. אז למה אני צריכה לשבת עליך? היא קטנה. אני יושב על כאן. ועל זה... עזב כאן. ועל זה אמר עירת הוויה, היינו עירה אילה אז. אתה בא לקלימה? תראי מה אימא, אוכלת. טוב, אנחנו ממשיכים. טוב, אנחנו ממשיכים. רגע, אבל... להיות בשקט? טוב, בשיעור, אני כל המשרד, כל מה שכתוב פה, כולם, כולם שומעים את זה. טוב, טוב. כל האותיות הם האישים? כן, אישים ואישות. מה? מה? אתה קוראים מי הם? פה, פה, אתה רואה פה. מה? אז מאיפה אתה קורא לי? מפה, אתה רואה מאיפה אני קורא? כשאתה תהיה גדול גם אתה תלמד את זה. צריך לעבור את הזמן של הגן. שאני בכיתה אחרת. בכיתה ח' תיתן שיעור בגמור האמצעי בעזרת השם. בואו נלמד אותם. ועל זה אמר עירת הוויינו עירה אילה. זאת אומרת, כדי להגיע לחיים נצחים, שזה עניין של תחיית המתים, וחיים נצחים זה אין סוף, אין איזה הגבלה. זה חיים נצחים כפשוטו, חיים נצחים. חיים נצחים צריכים להגיע לדרגה של אור אין סוף, ויהיה ויתחיל רק בתחיית המתים. חיים נצחים. כמובן, יש יוצא מהכלל אחד, יש יוצא מהכלל אחד בדבר הזה, זה הצדיקים. הצדיקים, הצדיקים הם... אל תשב פה, זה עושה לי כאב כאב. הצדיקים הם כבר בעולם הזה יכולים להיות בבחינה של הצדיקים כבר בעולם הזה הם יכולים להיות בבחינה של חיים נצחים. עכשיו, אבל איך זה אנחנו רואים, איך זה אנחנו רואים שהצדיק חי ואחרי זה היה עניין של קבורה והוא נעלם מעינינו? אז כן, אליהו הנביא, כל הכבוד, וחנוך ועוד כמה, עלו בגופם השמיימה. ושם הם נפלו לבחינה של מלאכים. יש להם בחינה של נשמה, יש להם בחינה של מלאך. זה לא שיעור כרגע על זה, אבל בלי נדר, אולי כשנגיע פעם לזה, אבל צדקתם.
אבל יש עוד בחינה, וזה מה שאנשים חושבים שחידשו את זה על הרבה, שהרבה הוא חי, אז זה כבר כתוב בגמרא שהצדיקים במתנתם חיים, בעובדה שרבי יהודה נשיא הגיע בערב שבת לאשתו ועשה לה קידוש, אז אם הופיע בנשמה, אי אפשר לעשות קידוש עם נשמה, רק גוף יכול לעשות קידוש, אז עובדה שהוא בא בגוף. עכשיו, הצ'ור טוקרוב, שהוא היה משיח של הדור שלו, ואת זה העיד עליו אבא שלו, הרוז'ינר הקדוש, אז הוא אמר ככה, הצדיק עולה ומעלה איתו את הדור, ואז הוא שוב עולה ומעלה איתו את הדור, הוא שוב עולה ושוב מעלה איתו את הדור, וככה מעלה, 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 ואז הוא עולה ומעלה את הדור, אבל הוא מגיע למצב שהדור לא יכול להגיע לעלייה שהוא מעלה אותם, אז הם אומרים שהוא מת, וזה נאמר כבר לפני 150 שנה, לא על הרבי שלנו, זה נאמר כבר לפני 150, זה נאמר כבר לפני 150 שנה. סליחה, אני עושה רגע הפסקונת קטנה. בסדר. Yeah. אז הבנו, הצדיק עולה, הצדיק עולה והוא מעלה את הדור, עולה ומעלה את הדור, ואז הוא מגיע לדרגה שהדור לא יכול לעלות. אז מה הדור אומר? שהצדיק מת. אין בדיחה יותר גדולה מזה. זה ממש בדיחה, אתם אוהבים בדיחות הרי, זה בדיחה נוראית. הצדיק עולה, והדור לא יכול לעלות לדרגה שלו, ואז אומרים שהצדיק נפטר. הבנו כולם? וזה הולך על כל הצדיקים, לא רק על הרבי. הבנו? אז מה שאנחנו נגיע בתחיית המתים, הצדיקים מגיעים פה. תארו לכם איזה דרגה הצדיקים. בשביל להבין את זה, אז אחד שאל, אחד הצדיקים הגדולים, אחד הדבורים, הוא שאל אותו, רבה, מה זה רבה? אז הוא ענה לו, רבה, רגע, היא לא שומעת, תגידו לה לפתוח את ה... תגידו לה להיכנס עוד פעם ולפתוח את מה שצריך. אז הוא שאל את הצדיק, מה זה רבי? אז הוא אמר לו, רבי זה אלוקות. והוא שאל אותו, ומה זה חסיד? אז הוא ענה לו, כשתהיה, תדע. מה זה חסיד? כשתהיה, תדע. ועל זה אמר, עירת הווי אינו עירה אלא ענה לחיים, דיינו הנשמות שנקראים, חיים בחיים. חסיד שאל את האדמור. דהיינו הנשמות שנקראים חיים בחיים. זאת אומרת, אלה הצדיקים הגדולים. ומתי אנחנו נהיה חיים בחיים? דחי החיים בעצמות, בתחיית המתים. כי כל זמן שיש לנו אפשרות לחטוא, אז אנחנו בבעיה.
ולא רק באפשרות לחטוא, אלא אפילו חוטאים. יש לנו נפש בהמית שמשגעת לנו את הראש, והם יצילנו. השם יצילנו. וכמו שכתוב, אתם הדבקים בשם אלוקיכם חיים כולכם היום. והדבקות האמיתי היא על ידי המצוות ודי למבין. אז ברור, ודאי שאין ייאוש בעולם כלל. כל אחד מאיתנו, בכל רגע נתון בחיים, יכול לעשות מצוות. לדוגמה, ברגע זה אין לך מה לעשות, אז מה תעשה? תלמד תורה. אין רגע שאתה יכול להיות שאין לך מה לעשות בקדושה. אז אתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום, והדבקות האמיתית היא על ידי מצוות. אז אם מישהו לא שומר תורה ומצוות בעבר רגע מסוים, אז באותו רגע נפסק לו הדבקות מהקדוש ברוך הוא. לא נגמר, נתתי לך אתמול, נכון? גם לך, גם לך אני וגם לך. אז צריך להיות בדבקות עם השם יתברך כל הזמן. צריך להיות בדבקות עם השם יתברך כל הזמן. אם אתה משמח יהודים, אתה בדבקות עם השם יתברך? תלוי איך אתה משמח אותם. אם אתה משמח אותם בקדושה, שזה מוסיף להם חיות בעבודת השם, ודאי, אבל אם זה כל מיני מילים שאסור להגיד, אז... לסבא להתראות. לא לך נכון זה לבן. להתראות. ובכל זה יובן פירוש הברכות. ובכל זה יובן פירוש הברכות. במצוות, ברוך אתה השם אלוקי מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו. מה זה? שעל ידי כל מצווה אנחנו מתקדשים, אז למה לא נגאלנו? כי עושים גם עבירות. ובכל זה יובן פירוש הברכות במצוות, מה אתה מברך במצווה? ברוך אתה השם אלוקי מלך העולם, שקידשנו במצוותיו, צריכנו להניח תפילין, להתעטף בציצית. לקבוע מזוזה, אבל זה הדרך. דמשמע שברכה זאת באה לעזור לגוף מעשה המצווה, זאת אומרת שהברכה היא תוספת, נכון שברכה אינה מעכבת, אפשר להניח תפילין גם בלי ברכה, אבל מחסירים כמה דברים בזה שעושים בלי ברכה. לכן הברכה באה לעזור לגוף מעשה המצווה, לכל המצוות מברך עליהן עובר לעשייתן. לפני שעושים את המצווה, מברכים. קודם מברכים, עכשיו כאן כותב ציוונו, להניח תפילים, ואחר כך מניחים. וכידוע, זה ברכת המצוות אף על פי שאין דרבנן, הרי לברך זה רק מדרגת בנן. אבל פה תראו מאיפה השורש שלהם. השורש שלהם הוא אפילו יותר גבוה מהתורה. מכל מקום שורשן של כל המצוות דרבנן, בבחינת מקיף. השורש למצוות של התורה הם מבחינת פנימיות. גם יש מצוות שהן גם מקיף, אבל פה זה יהיה מקיף למקיף. זאת אומרת, הברכות יהיו מקיף למקיף. מכל מקום שורשן בחינת מקיף על מעשה המצוות. נכון, יפה, כל הכבוד.
מכל מקום שורשן של הברכות בבחינת מקיף על מעשה המצוות. אז אתה עושה מצווה להניח תפילין, והמקיף על המצווה הזאת זה הברכה. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו באמצעותיו ציוונו להניח תפילין. על מעשה המצווה עצמה. והעניין הוא שבגוף המצווה נעשה ייחוד עליון, על זה דזה שאתה מניח תפילין, או מפריש חלה, או שומר שבת, או שומר תרת המשפחה, אז על ידי זה נעשה ייחוד עליון, חוד קודשא בריחו ושכינתה, נעשה ייחוד. בוודאי נעשה, נעשה ייחוד עליון בוודאי, אך הברכה הזאת עובר לעשייתה מבחינת אור מקיף, זאת אומרת, צריך את התוספת של הברכה על המצווה, שיהיה כוח בעשייה זאת לעשות ייחוד העליון האלוקי, והוא עניין הברכה שברך להשם על תכלית הקדושה האלוקית. אשר קידשנו מצוותיו וציוונו כולי, שהוא בקדושת העצמות ממש. אז מה קורה פה? שימו לב. אפילו שגם מצווה רגילה היא המשכה מהכתר, וכתר זה מעקיף, אבל הברכה היא להמשיך את הקדושה האלוקית, שזה מהעצמות. מה יוצא? יוצא שהמצוות הן מהכתר, והברכות על המצוות מלמעלה מהכתר, מהעצמות, אור אין סוף ממש. האם עד כאן כולם הבינו, או שצריך להסביר את זה יותר? להסביר יותר. בסדר, אין בעיה. נכון? הברכות מאוד גבוהות. אז עוד הפעם, אנחנו עושים מצוות, אבל לפני שאנחנו עושים מצווה, אנחנו מברכים. לא משנה איזה מצווה. שרקי שם מצוותיו שלנו להדליק נר של שבת קודש, לקבוע מזוזה, להניח תפילין. אז, מאיפה עד איפה כל המצוות שאנחנו עושים, עושים איחוד. מאיפה הן מושכות את האור המצוות? הן מושכות את זה גם בתוך האצילות, אבל מזעיר אנפין, אבל גם מלמעלה מזה, גם השורש של המצוות הוא בכתר. אבל השורש של הברכות הוא יותר גבוה מהכתר, הוא בעצמות אור אינסוף. הברכות יותר גבוה מהמצוות עצמן, והמצוות הן רק הברכות הן רק דרבנן, המצוות הן מדאורייתא. אז הברכות ממשיכות אור מקיף מהקדושה האלוקית של העצמות ממש. האם עכשיו כולם הבינו? אוקיי. אז מה יותר, אם הבנו, מה יותר גבוה? מה יותר גבוה? המצווה או הברכה? המצווה היא מהתורה והברכה היא מדרבנן. מה יותר גבוה? כן, הברכות. הברכות הן יותר גבוה. עכשיו, אדמו"ר האמצעי קודש הקודשים. כן. הם מדרבנן, אז בואו, כן, כי הם מדרבנן, אז הם יותר גבוה, בואו תראו. יש מהתורה, שזה ממשיך מאור, אור ממקום מסוים. יש ברכות, יש ברכות, יש מדרבנן, שזה יותר גבוה מהתורה. עכשיו נראה, לפי ההיגיון הזה, מאיפה יהיה מנהג ישראל, שלא כתוב לא בתורה ולא בדרבנן. זה מנהג ישראל. למשל שאנשים החמירו על עצמן, כשהם רואות טיפה יושבות שבעה, על תרת המשפחה. זה מנהג, זה לא כתוב בשום מקום. אז אם לפי הסדר הזה שאמרנו, מה שמהתורה זה עושה איחוד באצילות, מה ש...
מה שהברכות זה יותר גבוה, אז מאיפה יהיה מנהג? יותר נמוך או יותר גבוה? מה לדעתכם? מנהג לא כתוב בשום מקום. המצוות כתובות בתורה, הדרבנן כתוב בתורה שבעל פה, ומנהג יהיה יותר גבוה, אבל מנהג ישראל, לא המצאות. משהו מנהג ישראל, זה יהיה אפילו המנהג של ישראל, יותר גבוה יותר גבוה גם מהתורה, גם מהדרבנן, מנהג זה הכי גבוה. האם כולם הבינו? כי מה שירד יותר נמוך, השורש לא יותר דוגמה. נתתי דוגמה. מנהג ישראל, בואו נראה מנהג ישראל. הנה יש לי מנהג ישראל. מנהג ישראל לסובב סביבון בחנוכה ולאכול לטקס. אז הלטקס האלה, איפה השורש שלהם? מתחת למצוות מהתורה? במצוות דרבנן? או יותר גבוה? לטקס, לביבות, מלאות שמן. ועוד דבר, גם סופגניה, מנהג ישראל לאכול סופגניות. אתם יכולים להסתכל עליי, בשנים שלא היה לי סכרת, אתם יכולים לראות כמה סופגניות אכלתי. יכולים לראות, אני עגול, כן? אני עגול כמו הסופגניה. לא יגלה לכם איפה הריבה. נכון, רק מנהגים שהם לפי המסורת. אז יש כל מיני בואו ניתן לכם עוד מנהג, ניתן לכם עוד מנהג. השבוע, בעזרת השם יתברך, פעם אחרונה שאני הייתי בחינה, פעם אחרונה שהייתי בחינה זה היה לפני שאחותי התחתנה. עכשיו השבוע יש עוד חינה, ברוך השם. אז מה זה חינה? איפה כתוב בתורה חינה? לא כתוב לא בתורה ולא בתורה שבעל פה. אז זה מנהג. חינה זה מנהג. מנהג איפה הוא? התורה מושכת אור ממקום כזה. דרבנן ממקום יותר גבוה, ומנהג עוד יותר גבוה. אז חינה, מאיפה הוא מושך? חינה? לא תחינה. חינה מאיפה מושך? עוד יותר גבוה מכתר, עוד יותר גבוה. מעצמת. מנהג זה יותר גבוה אפילו מדרבנן. וכל אלה שצריכים פה חינה, אז תדקו עוד לפני ראש השנה, שתקבלו חינה וחתונה גם כן. זה יכול להיות צמוד. יום חינה ויום אחריו. יום חינה ויום אחריו חתונה. העצמות הוא למעלה מכל הספירות ולמעלה מכל העולמות. רוצים עוד דוגמאות למנהגים? איזה עוד דוגמאות למנהגים יש? אז נתן לכם דוגמה של סופגניה, נתן לכם דוגמה של עוד משהו. בואו נתנו לי בשבת משהו שהוא מנהג, אבל זה בעדה מסוימת, זה לא בכל העדות. בעדות אחרות זה משהו אחר. בימי חנוכה, נכון, אבל מה בשבת? בעדה מסוימת, ובעדות אחרות יש גם את זה, אבל זה נקרא אחרת. מה מנהג בשבת, אצל הרבה אשכנזים? גפילטה פיש. גפילטה פיש זה מנהג. אמין, נכון. נכון. אז זה יותר גבוה, זה יותר גבוה מהמצוות, וזה יותר גבוה מהדרבנן. מנהגים של ישראל זה יותר גבוה. האם עד כאן כולם הבינו?
איזה עוד דוגמאות אתם יכולים לתת לי? בעדות שונות יש מנהגים שונים. בעדות שונות יש מנהגים שונים. עוד דוגמה. המנהג הוא למעלה מכל הספירות ולמעלה מכל ה... למעלה... אנחנו נאכלים בחינה, לא? אולי גם בשבת. בחינה שעשו לאחותי, מאז ועד היום, לא ראיתי דבר כזה. היו שם אולי 25 סוגי בצק, וכל אחד משהו אחר. ג'חנון ועגול וארוך, תגידו לי את השמות התימניים. ג'חנון ולפה ו... מה עוד היה שם? יש להם... ועכשיו שאני ארשום. כן, קוגל וגם, קוגל וגם נימד. הבנו? עוד מנהג לדוגמה, לפני, למה זה מנהג ישראל, לאכול חמין בשבת, לפי העדות, בטח שזה היה מנהג. לא כתוב את זה בתורה ולא כתוב את זה ברבנן. כתוב את זה לא בתורה שבעל פה, לא בתורה שבכתב. עוד מנהג ללמוד זוהר לפני, ללמוד זוהר לפני ברית. תכף. כן קיבלתם תשובה, רק אמרנו שמנהג זה לברית יצחק, מנהג זה למעלה מכל הספירות ולמעלה מכל העולמות, זה בעצמות. זה למעלה מכתר. זה בעצמות. הבנו? עוד הפעם. עצמות זה עצמות, עצמות זה אינסוף. בתוך העצמות יש ספירות גנוזות, יש עוד כמה דברים שלמדנו. אבל ב, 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 בכללות זה ככה. בכללות זה ככה. התורה, התורה פועלת והמצוות פועלים בתוך האצילות. מה שמהתורה. מהתורה שבכתב. מה שמנהגים דרבנן זה מגיע מעצמות שמעל הכתר ומנהג עוד יותר גבוה בעצמות. זה בכללות. טוב, יש המון מנהגים ויש עדות, כל אחד, כל עדות, יש כל אחד, יש להם המון מנהגים, בחתונה יש מנהגים, למשל בחב"ד, מה עושים מהרגע שהילד נולד עד שעושים לו ברית? באים ילדים כל ערב לבית של היולדת והתינוק ואומרים שמע ישראל ואומרים 12 הפסוקים. זה גם מנהג, זה לא כתוב בתורה, זה מנהג. הבנו? אז יש שלוש דרגות, בכל אחד זה עולה. יש מצוות מן התורה שבכתב, יש מצוות מדרבנן, ויש מנהג, הכי גבוה זה מנהג. מושך אור ממקום הכי הכי גבוה. האם כולם הבינו? יופי. כן, אז פה שואלים שאלה אחרת, שואלים שמישהו גונב ממך למשל כסף או חפץ, שמוכלים לו אז גם מוכלים על הגניבה, אז פה אפשר לעשות מזה כמה דרגות בעניין הזה שגונבים. יכולים לעשות מזה כמה דרגות, בוא נסביר.
דבר ראשון, אם מישהו גנב לך, אז אתה יכול להגיד ככה, אתה יכול להגיד ככה, אם הבן אדם יעשה תשובה ויחזיר לי, אז טוב. ואם לא, אז הכסף הזה הוא או מתנה, או צדקה בשבילו, או משהו גנב. זאת אומרת, כדי שלא יהיה עבירות לעם ישראל, אלא רק מצוות, אתה הופך את העבירה שלו למצווה, ואת הסיפור הזה סיפרנו כבר כמה וכמה פעמים. אספר עוד פעם. יש רב אחד שבבית כנסת בחוץ לארץ יש לו קופה. עכשיו הרבה אנשים באים לקופה, לא יודע עצם אצל אנשים, זה ככה כי אין להם, לא יודע איפה הם נתקלים בקופות בתוך בית כנסת, בעזרת נשים לא יודע אם יש קופה בדרך כלל. אבל בכל אופן יש קופה, ואנשים באים, יש לו שטר של 20 שקל, הוא רוצה לשים דולר, אז הוא שם 20, לוקח 19 מהקופה. אז הרב עומד ורואה שמישהו בא לקופה ששייכת לו, למוסד שלו, והבן אדם שם דולר ולוקח 20. הוא פרט, לא אמרתי הפוך, אמרתי נכון. הוא שם דולר ולקח 20, הוא פרט. הבנו? עכשיו ככה, כתוב ברמב״ם, שאדם יראה עצמו חציו זכאי חציו חייב. כן, נכון, נכון. אז כתוב ברמב״ם שאדם יראה חציו זכאי וחציו חייב. עשה מצווה אחת, הכריע את עצמו לכף זכות, עשה עבירה אחת, הכריע את עצמו לכף חובה. אדם יראה את העולם כולו, חציו זכאי, חציו חייב, עשה מצווה אחת, הכריע את העולם לכף זכות, עשה עבירה אחת, הכריע את כל העולם כולו לכף חובה. עכשיו, יש סיפור בספר שלנו, אתם יכולים לראות את זה, בזמן האור החיים הקדוש, שהעולם היה בדיוק חצי חצי, בול חצי חצי. עכשיו מה יקרה? מי שיעשה הכי מהר מצווה יחיה את העולם לכף זכות, ואם חלילה היה עבירה יחיה את העולם לכף טובה. באור החיים הקדוש ראה שזה גביר אחד עשה עבירה מאוד מכוערת, יחיה את כל העולם לכף חובה. אז עכשיו ככה, כתוב בכל צרתם לא צר, השכינה קלני מראשי, קלני מרגלי. השכינה מצטערת מתי שיהודי עושה עבירה. יש לה צער מזה. אז הרב הזה, כשהוא ראה שהיהודי הזה פורט, אז מה הוא אמר? הרב הזה אמר, היות ואחד מהמטרות של הקופה הזאת היא גם לנזקקים, שעכשיו זה שפרט הוא קיבל מהקופה ברשות גמורה 19 דולר. אז מה הוא הפך את... אז זה שפרט שם דולר ולקח 20, אז הוא הכריע את העולם לכף חובה. אבל הוא לא הכריע את העולם לכף חובה, למה? כי הרב ראה מה שהוא עושה, הוא הפך את זה למצווה והכריע את העולם לכף זכות. עכשיו השאלה, האם זה שפרט, האם הוא צריך לעשות תשובה או לא? הוא לא יודע מה הרב החליט. האם הוא צריך לעשות תשובה? ודאי שהוא צריך לעשות תשובה. למה הוא צריך לעשות תשובה? כי כתוב בגמרא שאם אחד היה לפניו שתי חתיכות בשר, אחד טרף ואחד כשר, והוא אמר לא אכפת לי לאכול טרף, והוא אכל כשר, צריך תשובה או לא? הרי הוא אכל כשר, אז על מה הוא עושה תשובה? הוא צריך לעשות תשובה או לא? היה לפניו שתי חתיכות, אחד כשר, אחד טרף, הוא אכל את... בוודאי שאתם צודקים.
עצם זה שהוא היה מוכן למרוד בקדוש ברוך הוא יודע שאחד פה הוא לא כשר, זה 100%, זה לא 99%, אחד פה לא כשר. הוא היה מוכן לעבור על הרצון של הקדוש ברוך הוא, על זה צריכים לעשות תשובה. אותו דבר, אותו אחד שפרט, הוא צריך לעשות תשובה. זה שלא היה לו עבירה, גם זה שאכל לא היה לו עבירה, הרי הסיכויים הם 50%, כן? הוא אכל את הכשר, אז אין לו עבירה, הוא אכל כשר. יש לו עבירה על המחשבה, הוא היה מוכן לעבור על הרצון של הקדוש ברוך הוא. האם ענינו לכם על השאלה? תראו, בעניינים שבין אדם בעניינים שבין אדם לחברו, אז זה מאוד דברים פשוטים, פשוטים וקשים, לא אמרתי שקלים. בוא נגיד ככה, תקשיבו, אם אחד גנב, שאלתם אותי שאלה על גניבה, אחד גנב, אז מה צריך לעשות? צריך להחזיר, וצריכים, או אחד לקח הלוואה, וכמה זמן לקחת הלוואה? עד שהמשיח יבוא. אתם מאמינים שהמשיח היום בא? אתם מאמינים שהמשיח היום בא בתוך השיעור שלנו? כן, נכון. אתם מוכנים לתת הלוואה של 100,000 שקל? אתם מוכנים לתת למישהו הלוואה של 100,000 שקל עד ביאת משיח? נגיד יש לך. כן? זאת אומרת שהלוואה 100,000 עד ביאת משיח, ומיליון עד ביאת משיח, אם זה מיליון עד ביאת משיח, יש לכם כסף, יש לכם, ומאה מיליון עד ביאת משיח. נגיד מישהו מיליארדר ויש לו. אם יש לך 3 מיליארד, ואני מבקש ממך הלוואה של מיליארד עד ביאת משיח. בקלות, אם ככה ניתן לכם מלתדה בדיחות. לא, הלוואה. עד ביאת משיח, איך שהמשיח מגיע ואין יותר רע, מתבטל היצר הרע, מקבלים חזרה את הכסף. כן, עכשיו מגיע. לכן, בוא נספר לכם מילתא דבדיחותא אחת. בעל אחד היה קמצן נוראי, והוא כתב שכשהוא נפטר היה מיליונר גדול, וכשהוא נפטר הוא לא רצה שאף אחד יירש אותו, לא האישה, לא הילדים, לא ההורים, לא הדודים, אף אחד. אז הוא ציווה שאחרי שהוא נפטר, למכור את כל הנכסים שלו, הכל, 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 להפוך את זה ליהלומים, ו... לקבור את לקבור את זה יחד איתו. אז מה אשתו עשתה? הוא עשה אפוטרופוס. אז אשתו הביאה לו, הוא ביקש לא למכור את הכל, להפוך את זה לכסף, ואת הכסף לקבור יחד איתו. לא יהלומים, כן, זה יהלומים, זה סיפור אחר. לכסף ולקבור הכל יחד איתו. אז אחרי כמה זמן עשה על זה אפוטרופוס, עורך דין, ושילם לו כסף והכל, ואחרי כמה זמן אשתו באה עם מעטפה לקבר שלו, עשתה חור ושמה את המעטפה. שמה את המעטפה, אז עורך דין אומר, מה את עושה? צריכה להביא ארגזים של כסף. היא אומרת, כן, אני הבאתי לו את הכל בצ'ק. כתבתי לו צ'ק על השם שלו.
למוטב בלבד. כתבתי לו צ'ק למוטב בלבד. לא שלחתם סמיילי. אז איך אדם יודע לגבי התשובה שלו? אם זה בן אדם לחברו, כן. אם זה בן אדם לחברו, קמצנות זה אחת המידות הכי קשות. יש, קמצנות זה אחד המידות הכי קשות שיש. אני מכיר כאלה. אנשים מולטי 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 מיליונרים. לא יאומן כי סופר. מה הם יעשו עם הכסף שלו? עכשיו, שאלתם לגבי תשובה. עכשיו, אם זה מישהו שדיבר לשון הרע על מישהו, אז גם צריך לבקש סליחה, אין חוכמות. דיברת לשון הרע על מישהו, צריך לבקש סליחה. צריך לבקש סליחה. ולפעמים, לפעמים צריכים לספר גם מה אמרת. אז לך תספר לאו מה אמרת על זה. אז בין אדם לחברו, בין אדם לחברו, וצריכים להחזיר. עכשיו, יש עניין של תקנת השווים, חזה מדרבנן. נגיד מישהו גנב קורה, בזמנם היו בונים את הבתים, והיה קורה מרכזית בגג, ועליה עומדים שאר הקרשים, שאר העצים. אז מישהו גנב קורה, והוא שם את זה, אז מה, הוא יפרק את הבית שלו בשביל להחזיר לך? הוא יחזיר לך את ה... את ה... הוא יפרק את הבית ויחזיר לך את הקורה, אז חזל אומרים לנו שיש עניין של תקנת השווים, שבמקרה כזה תמחל לו, אפילו שהוא לא מחזיר לך את הקורה. תקנת השווים. ואם מישהו לוקח, אין דעת חכמים נוחה ממנו. זאת אומרת, לא, גנבת לי קורה, חייב להחזיר לי את הקורה. אז חזל, אין דעתם נוחה ממי ש... יש תקנת השווים, תעשה לפי תקנת השווים. כי העיקר הוא שכל עם ישראל יחזור בתשובה. עכשיו אני מכיר מישהו, שאם מישהו עשה לו רע, אז הוא מקלל אותו. מה הוא מקלל אותו? אם מישהו עשה לו רע, אז הוא מקלל אותו. מה הוא מקלל אותו? נו, בינה יתרה באישה, מה הוא מקלל אותו? כמובן שאתם מכירים אותי כבר, שהכל הפוך על הפוך, כל הכבוד. כל הכבוד, הוא מקלל אותו, תזכה למשיח. תזכה לקבל פני משיח בפועל ממש, למה? כשיבוא משיח הוא במילא יחזור בתשובה, והוא יחזיר לך את כל מה שהוא פגע בך. אם הוא גנב, אז הוא יחזיר את זה. תזכה לקבל פני משיח בפועל ממה שהוא מקלל אותו. למה הוא מקלל אותו? אתם כבר מכירים אותי, שאני אומר הפוך על הפוך. אם הוא יזכה למשיח, אז גם אני אזכה, כי הוא צריך להחזיר לי את מה שהוא עשה. אז אני מברך לא רק אותו, אני מברך גם אותי. כן, ומה אמרנו שברכה? ברכה היא למעלה... ברכה היא למעלה... היא למעלה מדרבנן אפילו, זה מעין סוף. זה, לא, כן. אז זה דרבנן, אז זה מאורן סוף. עכשיו תראו, יש משהו שאני רוצה לדבר, אני לא אתן פה, חלק סיפרנו לכם, חלק לא, וחידושים. תקשיבו טוב, אם אדם מתפלל, אם אדם מתפלל על מישהו, שהוא ימות, עשה לך רע, מישהו עשה לך רע, חס ושלום לא על אף אחד בישראל, ומתפללים שהוא ימות. מה אתם אומרים? הקדוש ברוך הוא שומע, ברוך אתה השם שומע תפילה.
הקדוש ברוך הוא שומע תפילה כזאת? הקדוש ברוך הוא לא שומע תפילה כזאת. זה כמו ש חס וחלילה, חס ושלום, כמו שילד יבוא לאבא שלו ויגיד לאבא שלו, מה, הוא חטף לי את המשחק, אז תיקח מקל ותרביץ לו. אז אבא יעשה את זה? אבא, אין כזה דבר. הקדוש ברוך הוא לא שומע סוג כאלה של תפילות. גם אבא שלו, גם אבא שלו. רגע, רגע. עכשיו שאלתם איך נפגעים ההקפדות. אז פה, יופי. אז יש כתרוג ויש הקפדה, שזה שני דברים שונים, ויש עוד דבר שזה כללה, על זה כבר דיברנו. עכשיו, אם מישהו מתפלל שמישהו ימות חס ושלום, אז התפילה הזאת לא נשמעת בכלל. אבל מישהו מקלל, זה כבר בעיה. כי כללה יכולה לתפוס. ואמרנו ככה, או שהרוז'ינר הקדוש אמר, או שהחודי הקדוש מלובלינה, אני לא זוכר מי משניהם אמר את זה, מה זה שאנחנו רואים שמישהו מקלל והכללה נתפסת? ולעומת זאת, מישהו אחר מברך, גם כישופים, אבל הרבי אמר להתעלם מכישופים. מה זה מישהו אחר שמיטה? שמברך והברכה לא תופסת. נו, אז מי זוכר מה הפתרון לזה? שכללה תופסת וברכה לא. מה הפתרון לזה? כי כשמקללים עם כל, כשמקללים עם כל הלב, ושמברכים, מברכים 17%, מע"מ, מברכים מע"מ, אז כללה עם כל הלב תופס לה, אבל צריך לדעת שאם מישהו מקלל, אז כמה יתפסו שם? אם כללה תפסה לו עלינו, על אף אחד בישראל, אם כללה תפסה, כמה יתפסו שם כשמישהו מקלל, כמה יתפסו? שניים, למה? כן, שניים לפחות. גם המקלל וגם המקולל יתפסו. עכשיו, אז מה לעשות? כמו בכל העניינים, לבקש סליחה. ואם קיללו מישהו כל כך חזק שהוא מת, אז מה לעשות? אם מישהו קיללו אותו והוא מת, הכללה תפסה, מה לעשות? ללכת לקבר שלו עם 10 אנשים ולבקש סליחה. כן, זה תשובה. ולא להמתין עם זה, בטח לא לפני ראש השנה. כמה שיותר מהר. ללכת לקבר ולבקש סליחה. עכשיו, אתה לא חייב להביא 10 אנשים שמכירים אותך. אתה יכול ללכת לקבר ולחכות שיהיה שם איזה לוויה, או לפני הלוויה או הלוויה אחרת, ולבקש 10 אנשים, ולהגיד בואו זה, ולבקש 3 פעמים סליחה, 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 והם צריכים להגיד מחול, מחול, מחול. השם יתברך לא שומע כללה. השם יתברך שומע את הכאב של זה שנפגע. אבל אם הוא משתמש באופן ש... בואו נספר לכם סיפור. סיפרת לכם שיש לי חבר בארצות הברית, סיפור שסיפרתי אותו לפחות 3 פעמים, לכם, יש כאלה שיותר מ3 פעמים. יש לי חבר בארצות הברית שהוא רופא. אבא שלו בהונגריה, בשואה, הוא ידע גם גרמנית, יהודי הוא היה, ידע גם גרמנית וגם הונגרית, והם לא ידעו שהוא יהודי, והצבא הנאצי מחשמם, הוורמאכט, והצבא ההונגרי גם עם מחשמם, ואני מתכוון לכללה, אז הם לקחו אותו מתרגם בין הצבאות. עכשיו הרבה זמן
כל הפקודות שהיו עוברות מהצבא הזה לצבא הזה, אלא מה? כשהוא ראה שיש לו תפקיד כזה חשוב, הוא יצר קשר עם הצבא הרוסי, והוא היה מעביר להם. ואז במשך הזמן, הגרמנים, שם הנאצים וההונגרים, היו מתקיפים את הרוסים, והרוסים ידעו איפה הם מותקפים, אז עשו להם אמבוש, והיו מתקיפים אותם. אז פעם אחת חשבו, אולי, וכשזה היה מתחיל לקרות עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, הם התחילו לחשוד שמשהו פה, לא, מישהו פה מוציא סודות מתוכנו, סודי ביותר, ועד שהם עלו עליו. ואז הוא הצליח להימלט, הוא ניצל, והם עם מקלע, אשתו יצא מהבית, הם היו על הארי, מקלע ירו באשתו. הוא ברח. אחרי זה כשהרוסים ניצחו, אז הוא היה המפקד שכל משטרת בודפסט, הרוסים רצו לתגמל אותו על מה שהוא היה עשה עבורם. אז הוא היה המפקד של כל משטרת בודפסט, הוא הלך ברחוב, ואם הוא היה רואה נאצי או משתף פעולה הונגרי, בלי משפט ובלי בגץ ושאר ה... היה מוציא אקדח, יורה בו. ואין מי שיגיד לו, הוא מפקד המשטרה מטעם הרוסים בבודפסט, יש מישהו שיגיד לו מה תעשה. עכשיו, הבן שלו, הוא לא גדל דתי, הוא חזר בתשובה עשרות שנים אחרי זה. כשהוא היה בערך בגיל 20, הוא הלך למסיבה של גויים, לא ידע הרבה על היהדות, ידע שהוא יהודי, אבל לא ידע מה זה אומר. הוא הלך למסיבה של גויים, אחד הגויים שם אמר, יימח שמם ויאבד זכרם, שהיטלר לא גמר את העבודה. אז הוא אמר לו, החבר שלי, שהיה אז בן 20, 20 ומשהו, הוא אמר לו, הלשון שלך תערוג אותך. כמה זמן לקח עד שהתגשה מה שהוא אמר לו? דקות. הרי איך הגויים שותים, דרך אגב, הרי זה אמר לא לשתות ככה, לא לשתות מבקבוק. הוא לקח בקבוק בירה ושתה. ומה היה בתוך הבקבוק בירה? מה היה חוץ מבירה? מה היה בתוך הבקבוק בירה? מי זוכר את הסיפור? היה דבורה. והוא לוקח את הבקבוק, שם על הפה, והדבורה קצה אותו בלשון, והיה לו אלרגיה לדבורים. אתם יודעים שיש אנשים שיש להם אלרגיה לדבורים. ואז מה קרה? הלשון שלו התנפחה, עד שהוא לא יכל לנשום ומת. לכן אנחנו מלמדים אתכם שאף, אתם לא מקללים אף יהודי, רק מברכים. אם אתם רוצים לקלל מישהו שעשה לכם רע, תקללו אותו שתזכה. לא, הוא היה פתוח, הוא היה לשולחן, נכנסה. הדבורה, זה היה דבורה הונגרית, היא גם רק הגוי ההונגרי, היא דבורה הונגרית, גם לא מגיע בירה. רק לגוי. יש פה הונגרים, איך אומרים דבורה בהונגרית? איך אומרים דבורה בהונגרית? יש פה מישהו מהונגריה? אופרה, אתם יודעים, את לא מהונגריה, אבל את יודעת הונגרית? כן. אופרה, יש לך מושג איך אומרים דבורה בהונגרית? לא, היא גם הלכה לשתות. מה, רק שהגוי ישתכר? גם היא רוצה להשתכר, גם לה יש מסיבה. כל הדבורים עשו, כל הדבורים ההונגריות עשו מסיבה. מסיבת דבורים. אפשר לבדוק איך אומרים?
טוב, עד שתמצאו. אז ככה, אז אם אתם רוצים, אם אתם מוכרחים לקלל מישהו, אז תקללו אותו שיזכה לקבל משיח בפועל ממש. מה? אתם יודעים שאחד האדמו"רים קילל את הגאון מווילנה. מה הוא קילל אותו? והקללה תפסה. מה הוא קילל? אחד האדמו"רים, לא של חב"ד, קילל את האדמו"ר מווילנה, את הגאון מווילנה. מה הוא קילל אותו? שיהיה לך צאצאים חסידיים. וזה תפס הקללה. יש לו צאצאים חסידים. מה, אז דבורה אומרים מה? כן, נכון, הרבה אומרים שתהיה בריא. דר דראז' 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 טוב, אז נכנסה לו דראז' הונגרית לבקבוק והייתה השליח של הקדוש ברוך הוא. ברוך השם, כולנו צריכים להקפיד לא לקלל. כולנו, כולנו, כולנו צריכים להקפיד מאוד לא לקלל. אפילו רואים מאוד מאוד רותחים. מאוד מאוד רותחים. טוב, היות בשעה הגיעה, אז בוא נגיע רק לנקודה. עד רבה שכולכם תהיו עם פה נקי ב-100%, פה בקדושה. והוא עניין הברכה שמברך להשם על תכלית הקדושה האלוקית אשר קידשנו במצוותיו וציוונו שהוא בקדושת העצמות ממש כנל בפירוש יראו את השם קדושה וכולי. על כן ממשיך תחילה מבחינת מקיף לקדושה. אז מה אתה ממשיך על ידי ברכה? כל ברכה בתורה אשר קידשנו במצוותיו, כבר נניח תפילין, לקבוע מזוזה וכולי וכולי, אז אתה ממשיך את המקיף למצווה. בתחילה מקיף, בחינת מקיף לקדושה זו, במה שמברך להשם, באומרו ברוך אתה השם, פירוש, ברוך אתה, בבחינת אתה לנוכח. למה לנוכח? ברוך אתה, אתה מברך את הקדוש ברוך הוא. אבל מה זה ברוך? מה, אנחנו מברכים את הקדוש ברוך הוא? אלא ברוך זה ראש ומקור כל ברכות. זאת אומרת שאנחנו אומרים ברוך, זה אחד ועוד אחד שווה אחד, כי הוא ממשיך את הברכות. מה הוא ממשיך פה בברכה? הוא מקיף את המקיף, ממשיך את המקיף. ברוך ראש ומקור כל ברכות, אחד ועוד אחד שווה אחד. על כן ממשיך בתחילה בחינת מקיף לקדושה, אור המקיף, זו במה שמברך לה' באומרו ברוך אתה השם, פירוש ברוך אתה לבחינת אתה לנוכח הוא גילוי אור עצמותו. מי זה אתה? אז אתם יכולים לרשום בסידור, אתה אור עצמותו דקטר עליון. כל פעם שאתם אומרים ברוך אתה, יכולים לכתוב בסידור, בפרט שלי, הילדים היו פה, אז שאלה. טוב, נרשום את זה עוד מעט. כן, זה לא נוגד, אנחנו מברכים את השם, אנחנו מברכים את השם שהוא, אחד ועוד אחד שווה אחד, הוא בעל הברכות. הוא גילוי אור עצמותו דקטר עליון שהתברך ממקורו של למעלה מהתפשטות. אז אנחנו מברכים, הנה אמרתם שאנחנו מברכים את הכתר, את השם התברך, מה אנחנו מברכים? שבכתר יימשך אור מלמעלה.
אתה זה נוכח, כשאני אומר אתה, אז אני אומר למישהו שנמצא פה, אתה. שהוא גילוי אור עצמותו דקטר עליון שהתברך ממקורו של מעלה מהתפשטות גילוי אור דעתה. זאת אומרת שהקטר התברך מהמקור של למעלה מהקטר. דעתה הוויה שהוא בחינת קטר דה חוכמה, והיינו בחינת סתימה דה כל סתימין, דה לד מחשבה וכו'. הוא בא, תפייסה בכלל, הוא בא זה האור העצמי מבחינת ברכה והמשכה באלם ומקיף לאתה השם לפנו. הנה פה יש נקודה, עד כאן אנחנו נלמד. לאתה השם אלוקנו, כתר חוכמה ובינה. מי זה השם? כתר. אלוקנו, חוכמה ובינה דאצילות. עד מלך העולם, בחינת מלכות דאצילות. ששם הוא עניין מצוות המלך, זה מצוות מעשיות הנ"ל בקבלת עול מלכות שמיים דווקא, הוא נקרא סוף דבר כולה. האלוקים ירא ואת מצוותיו שמור בפועל ממש ובשמחה. על הקטע הזה אנחנו נחזור בלי נדר מחר, אם השם יתברך יזכה אותנו בזה, כי זה חשוב מאוד מאוד, ואפילו תכינו סידור עם עת. כל זה מחר, כל זה מחר. גם ככה עברנו את הזמן ב-17 דקות, ברוך השם. בואו נסמן מאיפה נתחיל מחר. הלימוד שלנו בספר דרך חיים, שער התפילה. באיזה פרק אנחנו? אני כבר אגיד לכם. אנחנו בפרק, כבר אני אגיד לכם. פרק נון, שיעור שישי. פרק נון. טוב, עכשיו נעבור לברכה ולא לקללה. דרך אגב, מי שלא אמר וינועם שיגיד. טוב, ויהי רצון, לפני אבינו מלכנו שבשמיים, שייתן לכולם כתיבה וחתימה טובה לשנה טובה ומתוקה. בטוב הנראה והנגלה לכולם, בבן חיה ומזונה רביכה בגשמיות וברוך מיות, ושיהיה לכולם שלום בית מושלם, נחת חסידי מכל הילדים, ומי שלא נשוי שהקדוש ברוך הוא יחתן אותו, ויהיה נישואים ממש כמו של משה רבנו עם אשתו, או כמו של הרבה עם אשתו. יהיה נישואים כאלה. וגם שכל מי שצריך לתן את הילדים, שיהיה לו בקלות, בגשמיות וברוחניות. ודבור עליה בת חיות בת שבע, שתזכה גם כן לברכה הנ"ל. וכל מי שצריך לזה, שיזכה. עכשיו, כל מי שאין לו ילדים, שקדוש ברוך הוא ייתן לילדים. וכל מי שיש לו ילדים, שי בן סימה גם כן. בכלל הברכה. וכתיבה וחתימה טובה לכולם. וכל מי שיש לו ילדים, שכל הילדים שלי בן סימה גם כן בכלל הברכה. וכל מי שיש לו ילדים, שיהיה לו נחת חסידי מהם, והילדים יעשו כיבוד אב ואם דאורייתא ודרבנן, וגם לפי המנהג. ודאי, משיח עכשיו, ודאי, ודאי, ודאי. וכל הברכות הפרטיות שאתם זקוקים, א', שכולכם תהיו עשירים, גדולים, בגשמיות וברוכניות, ותתנו המון צדקה, וגם אם
יהיה לכם כמה מיליארדים, ומישהו יבקש מכם מיליארד, מיליארד, מיליארד דולר הלוואה עד ביאת משיח, אז תיתנו. וגם יעל הנריאטה בת מיכל דגנית, לידה קלה כתרנגולת. לעניין של לידה קלה, אני כבר שולח לכם את ה... מי שזקוק ללידה קלה, יש סגולה לזה, כשהאישה נמצאת בחדר לידה, כשהאישה נמצאת בחדר לידה, אז הבעל יושב בחוץ, זה לא חייב להיות הבעל, זה יכול להיות אמא שלה, אבא שלה, לא משנה, אח שלה, אחות שלה, לא משנה, ואומרים ככה, מזמור פרק חף, למנצח ינחה השם ביום צרה, אומרים אותו 12 פעמים, פעם אחת, 12 פעמים, פסוק וינוע 101 פעמים, מזמור קוף בתהילים כמה שרוצים, זה מזמור לתודה, ומפטיר יונה. אז הנה הרגע אני שולח לכם פה לגברת דגנית, לא, כן, דגנית, אתם בקבוצה דגנית? לא, לא נראה לי שאתם מופיעה אצלי. לא, אתם לא בקבוצה בכלל. מה הטלפון שלכם? מה הטלפון שלכם? רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל, ובכללם חיים בן הודיה נורית. שנייה. בסדר. רק רגע. אל תכתבו רגע, כי אחרת זה יברח לי. רק רגע. עוד רגע, עוד רגע. קנינו ממנו המון. עוד רגע. אני שולח את זה גם באופן פרטי למיכל דגנית וגם לקבוצה. עוד רגע. הנה. הנה, שלחתי לכם, תודיעו לי שקיבלתם. גברת גנית, הודיעו לי שקיבלתם. מפטיר יונה יש בכל מחזור. אם לוקחים מחזור של חב"ד, יש שם את כל הדברים שאמרתי. יש את פרק חף בתהילים, יש שם את הוויי נועם, יש שם את הפרק קוף, ויש שם את המפטיר יונה. עכשיו רגע אחד, ביקשתם גם את זה, עוד רגע. ממלאים את הבקשות שלכם מיד.
בסדר. אוקיי. בסדר גמור. אז בואו נראה מה עוד. מחזור של יום כיפור, כן. מה כתוב? נורית, את בקבוצה או לא? את לא בקבוצה. מה מספר טלפון שלך? פרק קוף כמה שרוצים. נורית, מה מספר טלפון שלך? רגע. עדיף תמיד לרשום לי גם את השם של האימא שלכם, שאם אתם מבקשים שנזכיר בבריתות, אז יהיה לי את זה ישר כבר מול העיניים, במקום התכתבויות. בסדר, רגע. בעזרת השם, זה תלוי בשניים, זה תלוי. תלוי באחד, בעוד, וגם בשניים. טוב. אז שיהיה לכולם כתיבה וחתימה טובה, לשנה טובה ומתוקה, בטוב הנראה והנגלה, וכשנגיע לראש השנה, יחד עם משיח צדקנו בראשנו, ואז ממילא ראש השנה יהיה כבר בבית המקדש יחד עם משיח וכל העניינים הטובים. אז אני מקווה שכל מה שלמדנו היום בעניינים של ברכות וכולי וכולי וכולי, אז תיישמו את זה וגם אני איישם, ואהיה אך טוב וחסד לכל עם ישראל. שבוע טוב ומבורך, כל טוב סלאם.